כיף שהצטרפתם לנו לחגיגות המיליון של ישראל בידור. ממש בקרוב, עדן בן זקן תצטרף אלינו. אנחנו נמצאים בפנימיית רמת הדסה, איפה שהיא גדלה, בהתחנכה. אם מיד תגיע אלינו, אז בואו נצטרף. האמת, עדן, זה מה זה מרגש להיות איתך פה בפנימייה שגדלת בה? אני חייבת להגיד לך שזה גם רגע מאוד משמעותי בשבילי להיות כאן. אני גדלתי פה, יש פה אנשים שהם מאוד מאוד חשובים לי, שהיו איתי בזמנים הכי קשים ובזמנים הכי שמחים. כן, זה היה הבית השני שלי, את מבינה? פה הייתי חיה, פה הייתי אוכלת, פה הייתי משחקת. אני בגיל 14 הגעתי לפה. את האמנת שתגיעי למקום שאת נמצאת בו בגיל הזה? לא, בכלל לא. לראות את הילדים פה ולתת להם השראה שבאמת זה לא משנה איפה אתה נמצא. אתה יכול להיות מה שאתה רוצה שתהיה גדול, ששום דבר לא יוריד לך את הביטחון. אתה יכול לחלום. אתה יכול לחלום, תמיד אפשר לחלום, אבל תמיד אפשר גם לעשות ולהגשים את עצמך. זה לא להגיע לבית ספר ולהיות עם חברים וכל אחד הולך לבית שלו. נכון. באמת זה לחיות פה. נכון, נכון. זה ממש להרגיש חיבור. זה האח הגדול בלי מצלמות. אהבתי. יש לך איזה טיפ לתת לתלמידים שעכשיו פה בפנימייה ונמצאים, אולי טיפ איך הם יצליחו בחיים להגשים את החלומות שלהם. תהנו ותשמחו ותעשו מה שאתם רוצים, אבל מה שכן אל תשכחו זה שמה שאתם רוצים להיות כל החיים, כל מה שתחלמו, אתם יכולים להיות. עדן, מכיוון שאני אלופה בלעשות הפתעות, אני הבאתי לך פה אנשים מהצוות החינוכי שהיו איתך אז, ממש היום לפה, אז חברים, אתם יכולים להיכנס. זה המנהל שהיה לך בפנימייה. זה המדריך. זה המדריך, שלום. אורית, את היית המחנכת של עדן? ועכשיו עשינו לה הפתעה. הפתעה, מזכרת. הפתעה, מזכרת, וואי, תמונות. אני לא מאמינה. תמונות שהיית פה בכפר הנוער שלנו. איך הייתי? יום, מאז היית מהממת, נשבעת. היית כל הזמן תוססת. הנה, מאז, שואו, עדן רצתה במות, חבר'ה. תמיד, תמיד, תמיד. היא ידעה מה היא רוצה. תמיד פוזות. ודבר אחרון, הפתעה שהכנו, תעודה. תעודה. תעודה של סוף הכיתה היית שלך. אני מקווה שלא תשרוף אותי. אני אהבתי שעדן פה מצוין בחינוך גופני. בגלל זה יום מתנזת ככה על הבמות, שתדעו. יאללה, חיים שלי. אומייגאד. נכנסת לחיי לפני שוויתרתי. הארת את הלב בים של צבעים. אחרי כל השנים שחיפשתי לי אושר, שנים שחיפשתי מילים. אהובי, תסתכל לי בתוך העיניים. ניצחנו הכל, איך נשארנו שפויים. תבטיח תמיד שתשמור רק עלינו. איך קוראים לך? רומי. רומי, קבלו את רומי, חברים! בואי אליי, בואי, בואי, בואי. היי דאגה! בואי. איזה כיף! נשאר הנדיר. ואיך זה איתך כל בוקר אושר, הלוואי שהזמן... איך קוראים לך? אגם. אגם, אגם. חברים, קבלו את אגם. יש ממכם חזק, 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 חזק. אני שומעת, רגע. אוי. איזה כיף. איך שיש לי אותך, מזל שיש לי אותך לידי. מה נשמע?